כן? מה שמש? מעולה, בובו. מה אתה רואה? מה אתה רואה? לילדים. אתה רואה ילדים? יופי, אתה ממש באזור. מה עוד אתה רואה, בובו? מה עוד אתה רואה? בובו. דמיים. סלח לי, אדוני, אל תפריע לי, אני מדבר עם בובו בטלפון. אז מה אמרת, בובו? דמיים. אדוני, תפסיק לשגע אותי, אני מדבר עם בובו. מה אמרת? דמיים. בובו, רגע, יש פה איזה אחד חושב שהכתף שלי זה דרבוקה. רגע, נראה מה הוא רוצה. אדוני, זה לא ילדים! תראו מי פה! בובו, תנו לו מחיאות כפיים! כפיים לבובו! בובו, חמוד שלי, תביא חיבוק לדוד חיים! בובו! תפסיק את הראש שלך! תביא חיבוק לדוד חיים! בובו! זה שוואר! בובו! מה שלומך? בובו, חבר שלי, איך אתה מרגיש את זה? ילדים, בובו הכניס לי סבתא! צ'פחה! מה שלומך? בובו, חבר שלי, הכל בסדר? ילדים, בובו הכניס לי עוד סבתא! צ'פחה! מה זה? תפסיק את השטויות שלך! בובו! איזה שבוע! בובו, תפסיק עם השטויות, נשמע אני חייב להגיד... הוא עושה לי ככה! צ'ירי בירי. תפסיק את זה! אתה יודע איפה אנחנו, בובו? איפה אנחנו? עשיתי חופת הרמטכ"ל. נכון, באיזה קניון? עשיתי חופת הקניון עלינו. מחיאות כפיים לבובו, ראית אנחנו יודע הכל, כל הכבוד. ובובו, תדע לך שעוד מעט נשיר את השיר שלך. רגע, בובו, מה אתה קופץ? אמרתי עוד מעט, מה אתה קופץ? מה אתה תרנגול? עשיתי חופת הזברה. תפסיק את זה. עוד מעט אנחנו הולכים לעשות... רגע, בובו, מה יש לך? מה אתה ג'ירפה? מה יש לך? עשיתי חופת הזברה. חכה רגע. עוד מעט אנחנו... נוסה, עשיתי פעם מטה, עשיתי פגו, עשיתי פתיחה. בוא, תשמע. לפני שנשאיר את השיר שלך, כולם נרים את הידיים למעלה גבוה. בוא, תפסיק את זה. כולם נרים את הידיים למעלה גבוה. הוא מדקדק אותי. פק. כולם נרים את הידיים למעלה. תפסיק את זה. טוב, אני אעשה עם היד הזאת. כולם נרים את הידיים למעלה. כל פעם שאני אומר בוא, אתם עושים מהיד. בוא. בוא נעשה ניסיון קטן, 3, 4 בוא. כולם, גם אתם בסוף. 3, 4 בוא. גם אתם מאחורה. 3, 4 בוא. אז גיא יקר, בואו נשיר את השיר של בובו! ילדים, איפה מחיאות כפיים לבובו? בובו חמוד שלי.